שלום לכולם, אנחנו עדיין במבחן בחשבון. בואו נראה, אנחנו בשיעור על התאמת סימני גדול קטן או שווה. בואו נתחיל. יש לי פה שאלה, והשאלה היא כזאת. התאימו סימן. אני עם הצבע הכחול. התאימו סימן גדול, קטן או שווה. אז יש לנו פה 15 ויש לנו פה 11. מה שאנחנו עושים זה אנחנו מסתכלים, כיוון שספרת העשרות היא זהה בשניהם, נכון? אנחנו מסתכלים על ספרת היחידות. הנה, ספרת היחידות, 5 ו-1. מה יותר גדול, 5 או 1? אנחנו יודעים ש-5 יותר גדול מ-1, ולכן 15 יותר גדול מ-11. אנחנו גם יודעים ש-15 זה כמו, כאילו הייתי כותבת 10 ועוד 5. נכון שזה שווה ל-15? ו-11 זה כאילו הייתי כותבת 10 ועוד 1. אז יש לי פה 10, ופה יש לי 10, ולכן שניהם זהים, נכון? לכן אני מסתכלת על ספרת היחידות, על 5 ועל 1. הלאה. נעבור הלאה, אני אחליף צבע. יש לי פה את הצבע הירוק. 15 פחות 1 זה 14. ופה 15 פחות 0, כל מספר שמפחיתים ממנו 0, נשאר המספר עצמו. אז 14 ו-15. מי יותר גדול? כמובן שה-15. למה? כי גם כאן אני מסתכלת על ספרת היחידות. היא 4. ספרת היחידות ב-15 היא 5. מי יותר גדול, 4 או 5? 4 יותר קטן מ-5. ולכן כל המספר 14 יהיה יותר קטן מ-15. זה יהיה הסימן הנכון. גם 14 זה כאילו היה כתוב לי 10 ועוד 4, נכון? ו-15 זה 10 ועוד 5. כן, אמרנו ש-10 משני צידי אי השוויון יש לנו, ואנחנו נסתכל על ספרת היחידות, שבמקרה הזה היא 4 ו-5. 4 יותר קטן מ-5. טוב, נעבור הלאה לשאלה הבאה. השאלה הבאה שלנו היא כזאת, 50 ועוד 40. ופה יש לנו מצד ימין 50 ועוד 30. אז אם יש לנו מכל צד 50, הם שווים, אבל 40 ו-30 הם לא שווים. אז 40 זה, אנחנו נסתכל פה על ספרת העשרות, היא 4, ספרת עשרות, ונסתכל ב-30 על ספרת העשרות, והיא 3, ספרת העשרות, ונשווה בין הספרות, ספרת העשרות. ספרת היחידות אנחנו יודעים שהיא 0, אז לא נשווה ביניהם, כי הן שוות, הן זהות. אז 4, אנחנו יודעים שהוא יותר גדול מ-3, ולכן 40, לא לקחתי. כן, עכשיו לקחתי. 40 יהיה יותר גדול מ-30. אז זה יהיה הסימן השוויון. וזהו. יפה, אנחנו הגענו לסוף השיעור. תעירו הערות, תשאלו שאלות. אני גם מציעה לכם, אם זה מוצא חן בעיניכם, לעשות לייק בפייסבוק ולהשתתף בפייסבוק. גם שם אתם יכולים לשאול שאלות ולהגיב. להתראות בפייסבוק.